המגזין שלנו הערב פותחת דרמה מרגשת מהסוג שרק החיים עצמם יכולים לספר. זה סיפור על 3 ילדים קטנים, 3 פליטים, האחד יהודי, השניים האחרים ספרדים. 3 אומצו בימי מלחמת העולם השנייה על ידי זוג בלגים, עברו את כל ימי המלחמה ביחד באותו החדר, לפעמים אפילו באותה המיטה, אבל יום אחד כשהכל נגמר נפרדה דרכם. שנים חולפות והילד היהודי עולה לישראל, מקים משפחה, ובשלב מסוים מחליט לחפש אחרי אחיו המאמצים. 45 שנה הוא מחפש אחריהם, ואז יום אחד הוא גם מוצא. הנריקה צימרמן ליווה בשנה האחרונה את הסיפור המרגש הזה מתחילתו ועד לסופו המפתיע. הנה הוא לפניכם. אחי, אני הכרתי אותך רק בתור ילד. איפה היית כל השנים האלה? אני תמיד חשבתי עליך. תמיד קיוויתי לשוב ולראות אותך. ואני רוצה לשמוע הכל, אני רוצה לשמוע עליך, מה קרה, בוא ניפגש. חיים שלמים העביר זלמן שיפר בחיפוש אחר אחיו. חואניטו ופקיטה היו 2 יתומים, פליטי מלחמת האזרחים בספרד, שאומצו על ידי זוג בלגים. זלמן, שנקרא זנו, נולד לזוג הורים שנרדפו על ידי הנאצים. גם הוא מצא את עצמו יום אחד מאומץ על ידי אותה משפחה. אמא שלי, כשהתחילו הרדיפות הרציניות, התחילו לשלוח את היהודים מבלגיה לאושוויץ. חיפשה בכל דרך, בסכנה אישית גדולה, היא נסעה איזשהו מנזר במקום מרוחק, כן? ואז פתאום היא לא יכלה, אולי בתור יהודייה, כן? היא לא הייתה מסוגלת לתת את הילד שלה לידי הנזירים. אבל וזהו, והיא חזרה. סוף דבר, היא הגיעה למשפחה הזאת. 1942, אישה בשם שרה, שזה עתה איבדה את בעלה, נשארת לבד עם בנה בן השנתיים. הנאצים עוברים מדלת לדלת בבריסל ולוקחים את כל היהודים. מישהו מספר לה שמשפחת מטרן שגרה בבית הזה ימצא ילד ספרדי פליט ממלחמת האזרחים. היא ניגשת אליהם, עובדי רכבת פשוטים, ושואלת אותם, האם אתם מוכנים לקחת את הבן שלי ולהציל את חייו? תשובתם הייתה, הכל תלוי בחואניטו. כן, וזהו, בינגו, כן? נשארתי שם, כן? וזה מה שהציל אותי. חואניטו, פקיטה וזלמן גדלו יחד בשנים הקשות ביותר של מלחמת העולם השנייה. ז'וזף ולואיז מטרן, פעילי המחתרת הבלגים, הצילו את חייהם והפכו אותם לאחים בדם. אלה היו שנים קשות, רוויות פחד, שנים שנצרבות בזיכרון, כמו מכבש. אמו של זלמן שרדה במלחמה וחזרה אל הזוג הבלגי לקחת את בנה. ב-1948 הם עולים לישראל, הקשר עם משפחת מטרן מתנתק, וזלמן לא רואה עוד את אחיו המאמצים. אחרי חיפוש שווא בכל אירופה, מחליט זלמן, כלכלן בכיר, לחפש את אחיו בספרד. לפני כחצי שנה הוא הפיץ מסר דרמטי באמצעי התקשורת שם, אבל גם הפעם הניסיון לא העלה דבר. המון שנים שאני מחפש, אני מחפש בדרך הזאת, אני מחפש בדרך ההיא. אני הגעתי, המון אנשים עזרו לי, ובהמון מסלולים, בהמון נתיבים, ותמיד באיזשהו שלב בסוף נתקלנו באיזשהו קיר. אלא שלאחרונה הראה תפנית מפתיעה. קרן ראול ולנברג, המאתרת חסידי אומות עולם, ביקשה לסייע בחיפושים. מנהל הקרן דני ריינר הצליח לחדור את מעטה החשאיות של ממשלת בלגיה והעביר מכתב לבני משפחת מטרן. אחרי 5 חודשים צלצל הטלפון בביתו של זלמן. תשמע זלמן, אתה יושב? אני יושב. יש לנו בשורות משמעותיות לגבי המחקר שהעברת לנו על חואניטו. למעשה אנחנו הצלחנו לאתר את הסיפור שלו. הבנו שככל הנראה חואניטו נשאר עם משפחת מטרן, עם ההורים המאמצים שלך.
את הריחות, אני זוכר את הרעשים, אני זוכר מראות. עכשיו תהיה לי גם הזדמנות לגעת, כן, לגעת בילדות שלי. Ladies and gentlemen, we've just landed at Brussels. בנמל התעופה של בריסל ממתינים לזלמן בהתרגשות גדולה ילדיו של חואניטו, פטריסיה ודניאל. Enchanté. Ça a été? Bon voyage? Oui, très bien, oui, bien sûr. L'émotion est... J'ai la peau d'oie, vous savez. Et qu'il est là, bien, et qu'il est content, en plus. אבל על התרגשות המפגש המחודש מעיב מיד אובדן. חואניטו איננו. אחרי 45 שנים של חיפושים, מגלה זלמן כי אחיו המאומץ והאהוב אינו בין החיים. חואניטו מת לפני 7 שנים והורה לשרוף את גופתו. לזלמן לא נותרה אפילו מצבה לחבק. C'est un peu plus de l'histoire de nos grands-parents. Et puis, vouloir rechercher mon papa parce qu'ils ont été élevés ensemble quelques années, c'était magnifique. Et je suis franchement triste que mon papa n'ait pas vu tout ça. Parce que lui, ça lui aura fait beaucoup de bien en plus. באחוזת הקבר של משפחת מטרן עולה זלמן אל קברו של האיש שהציל את חייו. פה נח ז'וזף מטרן, לוחם בשנים 40-45. Chez nous, la tradition, c'est de mettre une pierre sur un tombeau. Mais alors je le mets là-bas. עם המון אהבה, המון חום, הוא בא והביא לי את השעון הראשון בחיים שלי. וואו. כן, שעון יד. זוכר עם רצועה מפלסטיק, שעון פשוט. אבל מבחינתי זה דבר נורא חשוב. עד היום יש לי את השעון הזה. Alors, c'est bien vous, tante Paquita? Tu me reconnais encore? Vraiment pas. Non, on non. va voir les photos. Oui, c'est ma femme Choula. Oui. על האובדן הגדול מפצה הפתעה. Les enfants, ça c'est Auria. לזלמן כזכור הייתה גם אחות מאמצת. Et ma fille Inbal. פקיטה, אחותו של חואניטו, עדיין חיה. Et mon fils Asaf. Oui. Oui. Oui, ça c'est toute ta famille, hein? La famille. Le principal qui n'est pas là. Hein. Oui, malheureusement, je sais. Eh oui. Qu'est-ce que vous voulez? Le principal, oui. היום פקיטה היא בת 78 וזוכרת כל פרט על האח הקטן זנו. L'émotion, hein, si je m'attendais à ça. Quand Daniel m'a écrit, m'a téléphoné, alors ça, formidable. On était émotionnés. Ça, après tant d'années, je ne pensais plus revoir un Zénon, hein, certainement pas. Ils m'ont pris chez eux, oui, et c'est comme ça que j'ai été sauvée, vous voyez. Et ma mère elle leur demande, bon, qu'est-ce qu'on va vous payer? Alors ils disent, non, on ne veut pas prendre de l'argent, parce que nous voulons le faire, parce que c'est la chose juste à faire. הוא בעצם הציל את החיים שלי גם. יש לו פנים סימפטיות.
ואני כל כך מצטער שלא הצלחתי לפגוש אותו. t'arrive à toi. J'ouvre la porte et je fais la même chose. J'ouvrirai ma porte, c'est certain. Tu risquerais ta vie. Tout à fait. Oui, surtout oui, pour sauver des gens qui n'ont rien fait. Oui, tout de suite, oui. Sans hésiter. נכון שהשנים עברו ושהבעיות אולי בעייתיות יותר, בוודאי מגיע להם להיכלל בתוך חסידי אומות העולם. אין לי ספק בזה. זאת אומרת, ואני לא יודע למה לא רשמנו אותם קודם, אבל לפחות את המעט הזה אני חושב שצריך לתקן. כמה זיכרונות ילדות אנחנו נושאים בתוכנו, כמה כאב ואהבה גלומים בהם. חואניטו שהיה אח ורע, שומר ומגן כבר איננו. אבל זלמן מצא את עברו, את משפחתו, את חייו. Pour nous aussi, c'est quelque chose de fantastique. On est heureux de vous revoir. Et c'est des mémoires fantastiques. Voilà. Bonne santé. Et à nos chers. 45 שנה ומשפחה חדשה. בהמשך כתבות המגזין שלנו הערב, שוק הנדל"ן בישראל רותח.